זוכר את הבית הקודם בחזרה לתחילת שנות התשעים. טייפ דאבל קסט מקליט לי שירים בדאבל ספיד, כולם נשמעים כמו פיצה עכבר. אני זוכר את החדר הקודם שלי ושל אחי, היו לנו פוסטרים על הטלט מהאמצע של ראש אחד, הוא מעריב לנוער. הייתי רוצה להיות בפוסטר אמצע של העיתון, שישמיעו את השירים שלי ברדיו, להתארח באלבום עם הקהל המוקלט ברקע, או שני שירים בהתחלה ובסוף של זה וזה. בסלון הקודם בחזרה לתחילת שנות התשעים, אני מנגן על אורגן שתי קומות, ואבא מעביר את הקליטים לקלטות, או לפחות מנסה להציל את כל מה ששרדנו. שרדנו, שרדנו, שרדנו במוזיאות שבסוף העיתון, מחפש חברות להתכתבות, ויש שם גם חומר להחלפה על הניו on the block. הייתי רוצה להיות בפוסטר אמצע של העיתון, ושיקלילו קלטות שלי ברדיו, להתארח ביקום עם הקהל המוחלט ברקע, או שני שירים בהתחלה ובסוף של זה וזה. הייתי רוצה להיות בפוסטר אמצע של העיתון, ושישמיעו כבר שירים שלי ברדיו, והתארח באלבום עם הקהל המוקלט ברקע, שני שירים בהתחלה ובסוף של זהו זה.